אנשי אישית של נתניה? נתניה, כפנה קינץ' בנץ' ארבעתש, וכיתה אחת, קינה סכנין צריפים, ובעדין פקיטה, אה? ברקה. ברקה, ברקה, כן. אמי, קלט לי למטרחן של הסוכנות וכל, היה מה שחדר שסכן, קנה רבעה בנאץ', ולמטרח זרער. אז אתה הוא הצ'סקין פי מחנה וב, היו כאנו מחנות מחנה וב. חלו לצ'ם מהחוש עם צ'ר בריטים. הוא צריך לדרות סקנו רדיק. אז כאן אני חוש משל הקצינים. וסקין הרדיק עד... עד גיל 14, כמובן, בלי המויה, בלי החשמל, עם השישיות. המויה כננג'י בו משישמה, וכננג'י הוא נעביר ברמל כביר, נעביר המויה בשיסדנה 24 שעה. בשנטייבו, הוא נכנס לו לגראבז, הוא נשאר בו. בשניצחמו, כאן אני דוצ'ן של עסקר, של נגליז, כאן אני משאיר רדיק, הוא מויה ברדה, שמש מויה זכונה. וחדת שקעד לברה בש... תשמר עלינה, ווחדה תתחיל צחם. כן, שסקולה. תעלמנה פי סקולה. כאנו יעטרונה פי סקולה, חתר מכנש... מכנש מקלה כמו שצריך, כמו... כאנו יעטרונה תלושים, ושנג'יבו חליב, דחיה, ביצי, דחי, סקר, חוץ הרוז, תלוי, אחלי בדיוק כיף מה משפחה, משפחה שהחמסה, צ'צ'ה, פמיליה, יתרו חמסה שיש חליב. לג'מעה. ששפה. לזרק זריראץ' כאן הוא יתרו מרקה בלחדרה כאן נמשיכו נדיבו לזרק מרקה סבח כאן הוא יתרו דייסה, בלחליב. אני כן שזרירה, אני כן שנמשי ונזי. בן שצ'מיניה או משהו, צ'מיניה תסה. פסקולה כאן הוא יתר ונחנן פלעשרה, שוקו, כאן את שחצה כן. כן שמה קלף וצהורה, איפה לדר. יג'יבונה מה קלף. רדה? רדה, כאן יג'יבונה לרדה. במעברה כאן הוא לכל מן טרבלס. מן בן רזי, מן זלייצ'ן, מסרצ'ה, טרבלס. אבל כל דבר הוא הרבה, אבל כל הרבה לרוות צ'ניה. יפעם הוא אחד את צ'ניה, אבל שם כלם לרוות צ'ניה, כאילו... מן רגיין, מן...